שבוע עשרה בטבת, יום שישי, יש כמה הלכות מיוחדות שקשורות ליום הזה. למרות שעל פי הלכה כתוב שמי שמחמיר לא להתרחץ ביום צום, לא להתגלח, לא להסתפר ביום צום, תבוא עליו ברכה, אבל כשזה חל בערב שבת, כמו השבוע, אז מתרחצים, מסתפרים, מכינים כל ההכנות לשבת, כרגיל. מנחה וערבית מתפללים בהקדם כדי לא לאחר, כדי שכמה שפחות נצום בשבת. יש דעות כאלה שאומרות שלא נכנסים בשבת מתוך צום, אנחנו לא פוסקים כך, אבל משתדלים כמה שיותר לצמצם את הזמן שנכנסים בשבת בצום. ואם אישה בבית מחכה והבעל מתעכב מסיבות כלשהם, היא יכולה לעשות קידוש לעצמה, זה בסדר גמור. אם הבעל מגיע סמוך לקידוש שלה בשביל עצמה או בשביל הילדים, מה טוב. ואם הבעל מתעכב ומאחר עוד יותר, אז אחרי הקידוש שלה או שתשתה עוד כוס מיץ ענבים, או שתאכל איזה עוגה כדי שיהיה קידוש במקום סעודה. ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא יהפוך את כל הצומות, יבטל אותם ויהפוך אותם ליום טוב במהרה בימינו אמן.